מי שאני זה סך כל הטעויות והנפילות שלי. יש איזו הנחת יסוד שהיא מאוד מתאימה לתקופה מסוימת בחיים, שאני זה רק אני כשאני מוצלחת, רק כשהצלחתי, רק כשהייתי בול, הכי יפה, הכי מאורגנת, הכי מדויקת, וכולם אהבו אותי, ובכל שאר הזמן אני לא אני. ואני חושבת שהתשובה, התפיסה היהודית הכי עמוקה היא, שאני אני תמיד. אני גם כשנפלתי, גם כשטעיתי. והשאלה היא, לאן כוונתי להגיע? אם נפלתי פעם אחת וקמתי, אז זה מלא המון משמעות. זה בדיוק הרעיון של התשובה. התשובה היא תנועה של האדם כל הזמן לכיוון שאליו הוא רוצה להגיע. מה שחשוב זה לאן אנחנו רוצים להגיע, ומה נעשה עם הטעויות והנפילות האלה. כי אם כל הזמן נחיה בחשש שלא ניפול, רק שלא ניפול. ניפול. תמיד ניפול. אבל ריבונו של עולם פה כדי להזכיר לנו שגם תמיד נקום. ושיש לנו כוחות להתמודד עם הנפילה הזאת. גם עם השחור שבתוכנו, גם עם היצר הרע, הפרשנות הכי יפה ליצר הרע, הפרשנות החסידית של יצר הרע, זה הקול הזה שבתוכנו שאומר, את רעה, את לא תצליחי. יש בינינו מין שד כזה קטן ועצבני, שמאוד אוהב להזכיר לנו את הרע הזה. יש בנו גם המון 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 טוב. והסיפור הוא לקום ולצאת ולהתגבר ולהשיך הלאה. הסיפור היהודי זה הסיפור שלא לפחד מהנפילות. אם נפלתי, קמתי. הקדוש ברוך הוא אור לי גם בחושך.